הגעתי למרפאה של דוקטור הילטון, וכשנכנסתי לבניין, עצרה אותי אישה נחמדה ושאלה אותי אם זה פה מרפאה. אמרתי, כן, בואי תעלי איתי. ואז סיפרתי לה כמה דוקטור הילטון והצוות שלו מקסימים ומקצועיים, והיא לא צריכה ללכת לאף מקום. הוא מביא את המומחים לפה, את השיננית לפה, את הצילומים, צילומי הרנטגן למיניהם, לפה למעט סיטי, אני לא זוכר בדיוק מה. בקיצור, איך שהגיע דוקטור הילטון, אז היא אומרת לו, אתה לא מבין איזה מחמאות קיבלת. אז אמרתי לה, לא, אני מקבל המעלה, סתם. שיהיה לכם יום מקסים, ותמיד תפרגנו.